אהלן חברים, וברוכים הבאים לשיעור פרקטי ומעשי, מה עושים עם שתיקות מביכות בדייטים. הולך להיות שיעור סופר מעניין על למה זה קורה, איך מתמודדים עם זה. זה הולך להיות שיעור גם על הפן הפסיכולוגי, גם על הפן הפרקטי, איך, מה, למה, מתי ואיפה. יאללה בואו נתחיל. אז אני אקריא לכם מתוך המצגת, ואם אני אראה שצריך ביאור, אני אנסה לבאר כמה שאוכל. שתיקות מביכות בדייטים, הרגע הזה שאין מה לומר ואיך להתגבר עליו. כולנו מכירים את זה, הדייט מתקדם, האווירה נעימה ולפתע שקט מביך. מה קרה שם? למה זה כל כך לא נוח? ובעיקר איך מתמודדים עם זה? בואו נבין את השתיקות, וחשוב מכך נקבל כלים פרקטיים לשבור אותם. השקט שבפנים, הסיבות הפסיכולוגיות לשתיקות מביכות. אז בעצם למה זה קורה לנו? לעזאזל. הדבר הראשון, חרדה חברתית ולחץ סיטואציוני, כלומר לפי הסיטואציה. ונפרט את זה, פחד משיפוט, דאגה עמוקה ממה שהצד השני חושב עלינו, האם אמרתי משהו טיפשי. הדבר הבא, פרשנות יתר, נטייה לנתח כל מילה וכל שתיקה ולרוב ולפרש אותן לרעה. הדבר הבא, מודעות יתר עצמית, התמקדות מוגזמת בעצמנו ובביצועים שלנו במקום בשיחה ובצד השני. לחץ לביצוע. הנקודה הבאה, התחושה שאנחנו חייבים להרשים ולבדר והיעדר זרימה טבעית גורם למתח. זאת אומרת, כל ארבעת הנקודות האלו בעצם מסבירים את הבעיה שגורמת לשתיקות מבוכות בגלל חרדה חברתית, איזשהו לחץ, כל מיני מחשבות, איך אני אמור להתנהג, מה אני אמור לעשות, לנתח את עצמי, לנתח את הבחורה, לנתח את הדבר הזה, כל מיני פרשנויות יתר בראש שלי. יפה, נמשיך לדבר הבא, רגשות מעכבים ועיכוב רגשי. קושי לשתף אנשים עם סמכות עיכוב, יש פה כנראה שגיאת כתיב, עם עיכוב רגשי נוטים לדכא רגשות ומחשבות, מה שגורם להם להיראות מרוחקים או קרים ומקשה על יצירת אינטימיות. הדבר הבא, פחד מפגיעות, החשש להיפתח ולהיות חשוף, מה שמוביל לשתיקה במקום לביטוי אותנטי. אז בעצם להרבה מאיתנו יש פחדים לבטא את מי שאנחנו באמת, את הרגשות שלנו, במיוחד בקשר זוגי, והפחדים הללו והאטימות הזאת גורמת לנו לייצר את השתיקות המביכות הללו, כי אנחנו מפחדים לשתף את מי שאנחנו, את הפגיעות, את מה שקורה לנו בפנים. אנחנו מנסים לייצג איזושהי תמונה בראש של מה שאנחנו, ובעצם גורמים לנו את השתיקות הללו בצורה הזאת. יפה, הדבר הבא, אי ודאות וחוסר היכרות. נקודה ראשונה, תיאוריית הפחתת אי ודאות. כבני אדם אנחנו לא אוהבים אי ודאות, במיוחד במפגשים ראשונים. שתיקה מגבירה את חוסר הוודאות לגבי כוונות האחר וסיכוי הקשר. הפרת נורמות שיחה, אנו מצפים לזרימת השיחה והחלפת תורות דיבור. שתיקה ארוכה מפרה את הנורמה הזאת ויוצרת אי נוחות. אז בעצם יש פה את הרגשות שנוצרים בעקבות השתיקות המביכות הללו. זה גורם לנו תחושה של חוסר ודאות, אנחנו לא יודעים למה יש שתיקה, האם זה מתאים, האם זה לא מתאים, מה הצד השני חושב עלינו, האם הוא חושב שאנחנו לא מספיק תקשורתיים וכדומה, והדבר הזה גורם לעוד שתיקות מביכות, כי אנחנו נכנסים לאיזשהו לופ בתוך עצמנו. אז איך השתיקה פוגעת בסיכוי הקשר? בואו נתחיל. הדבר הראשון הוא רושם ראשוני שלילי. שתיקה עלולה להתפרש כחוסר עניין, שעמום, חוסר ביטחון או אפילו יהירות, ופוגעת משמעותית ברושם הראשוני. כמובן שיש פה קצת הקצנה מסוימת, זה לא שעכשיו יסתיים הקשר לגמרי, אבל הרבה פעמים שתיקה, במיוחד בתחילת הקשר, זה משהו שהוא גורם לאיזושהי תחושה שהצד השני או שהוא מאוד מובך, או שהוא לא יודע מה לומר, או שהוא חסר ביטחון עצמי, או שיש לו פחדים, או שהוא טיפה בתוך עצמו, בתוך הבועה שלו, וזה עלול להוריד מהרושם הראשוני. יפה, הדבר הבא, תחושת דחייה וחוסר חיבור. הצדדים עלולים לחוש דחויים או להשיג שאין כימיה, מה שמייצר מרחק במקום קרבה. הדבר הבא, הגברת חרדה למפגשים העתידיים. חוויה שלילית של שתיקה מביכה יכולה לחזק את החרדה החברתית ולהקשות על מפגשים נוספים, כי אני לא רוצה להיכנס שוב פעם למצב שאני שותק מול הבחורה במשך, לדוגמה, רבע שעה, 20 דקות, ויש לי חברים שזה הגיע לזמנים האלו. הדבר הבא, פגיעה בסיכויי הצלחת הקשר. כאשר זרימת שיחה, קשה לבנות קשר, ללמוד אחד
על השני וליצור אינטימיות ראשונית, זה עלול להוביל לכך שהקשר לא יתפתח מעבר לדייט הראשון. כמובן שאני קצת מקצין פה, וזה לא סוף העולם באמת עם השתיקה, אבל זה כן מסביר לנו למה חשוב שיהיה לנו את הכלים הנכונים לעמוד מול השתיקה ולדעת איך להתנהל מולה ואיך להתמודד מולה. יפה, הדבר הבא, להיות פרואקטיביים. עקרונות לשבירת השתיקה, אנחנו נכנסים כאן לפן הפרקטי, מה עושים עם שתיקות מבוכות, איך בתכלס פועלים. כל מה שאני כותב פה זה דברים שהם מבוססי מחקר, ממש אשכרה בדקתי, חיפשתי, השתמשתי בכלים כדי לחקור את הנושא הזה ולראות ממש מחקרים אמיתיים, מה לעשות, איך לעשות ואיפה לעשות. אז יאללה, בואו נתחיל. הדבר הראשון, הכנה מוקדמת, הכי פשוט, הכי קל, הכינו 2-3 נושאי שיחה פוטנציאליים מראש, זה יכול להיות התחביבים, טיולים, מה שאתם אוהבים לעשות, משהו שלכם מלא תשוקה לגביו, איזשהו אוסף שיש לכם, משהו שאתם מחוברים אליו רגשית, שאתם יכולים לדבר עליו שעות, כי לכל אחד יש את הנושא הזה שהוא יכול לדבר עליו פשוט שעות, אחד זה כדורגל, אחד זה רכבים, לא משנה מה, תביא את זה לפגישה, וזה הפגישה תזרום יותר פשוט. הדבר הבא, התמקדות באחר, במקום לחשוב מה אגיד, התמקדו בלשאול ולהבין את הצד השני. זה סופר חשוב, סופר פרקטי, ואני מקווה שאתם מבינים מה הדבר הזה אומר. זה אומר שבמקום לדבר ולחשוב מה אני אגיד על עצמי עכשיו, איך אני נהיה יותר מעניין, לא. כך תוציא את הפוקוס מעצמך, שים אותו עליה. אתה מתעניין בה עכשיו, היא הכי מעניינת, אתה רוצה לשמוע עליה. שאלות פתוחות, שאלות שלא ניתן לענות עליהן בכן ולא, אלא בשאלה שהיא פותחת איזשהו סיפור מאחוריה, איזשהו חוויה, תובנה, לא משנה מה. כתבתי פה דוגמה, את אוהבת לטייל, זה משהו שהוא פותח איזשהו סיפור, אם כן, איפה, אם לא, אז למה את לא אוהבת, או מה את כן אוהבת וכדומה. נמשיך, הקשבה אקטיבית, זה דומה טיפה לדבר השני, לדבר שאמרנו, התמקדות באחר, ולכן לא נרחיב על זה יותר מדי, אבל אתם כן יכולים לנסות להיזכר בנושא השיחה שכבר הצד השני דיבר עליהם. לדוגמה, הוא הזכיר משהו על סבתא שלו שהיא חולה, ואתם הגעתם למצב של שתיקה ואחד, אתם יכולים לחזור לזה, לומר מה המצב שלה היום, ואם הוא לדוגמה דיבר על איזשהו אוהב טיולים וזה לא המשיך לשיחה, אתם יכולים לחזור לזה, לשאול איפה טיילת לאחרונה. אתם רואים שתיקה ואחד, נסו לשחזר מה הצד השני אמר ותחזרו לשם. הדבר הבא זה הומור קליל והתייחסות למצב, לפעמים התייחסות משעשעת לשתיקה עצמה יכולה לשבור את הקרח, ובואו נראה דוגמה לזה. טוב, נראה ששנינו אלופים בלשבור שיאים בשקט, בואו ננסה שוב. אז כמובן זה יכול להיות משהו טיפה שונה, זה יכול להיות איזו שתיקה מוזרה, סתם, אני כאילו מנסה טיפה להקליט את האווירה, וואלה, הרבה זמן לא שתקתי ככה, לא יודע, טיפה לצחוק על עצמי או על הסיטואציה הזאת. יפה, ארגז הכלים שלכם, שאלות ונושא שיחה מנצחים, אז כמו שאמרנו, אחד מהדברים זה להכין נושא שיחה, ועוד דבר זה לדעת להקשיב לצד השני, ולכן הבאתי לכם פה כל מיני אופציות, ואני רוצה להקריא לכם. שאלות כליות ופותחות, מה עשית שבוע או בסוף שבוע שגרם לך לחייך? מה התחביב הכי מעניין שלך בזמן האחרון? אם היית יכולה לבחור מקום אחד לטייל בו בעולם, לאן היית נוסעת? ונמשיך לשקופית הבאה. וכמובן שיש שאלות עומק ליצירת חיבור, שזה ממש שאלות שהן כבר יותר משמעותיות, יותר יוצאות חיבור אינטימי ועמוק. על מה אתה אסיר תודה בחיים שלך? מה נחשב ליום מושלם מבחינתך? מה זיכרון הילדות האהוב עלייך? אם היית יכולה לשנות משהו אחד בגידול שלך, כלומר מהילדות שלך, מה זה היה? אז כל השאלות האלו הם מבוססים מחקר על 36 השאלות. מי שלא שמע, בעצם דוקטור ארתור אהרון, הוא עשה מחקר עם המון זוגות, לא זוכר את המספר המדויק, שהוא ממש נתן להם 36 שאלות, לשאול את הבן זוג שלו, שהוא חילק אותם באופן אקראי, זאת אומרת, הוא לקח בחור, בחורה, באופן אקראי, שם אותם ביחד, נתן להם את 36 השאלות האלו, ופשוט מספרים מטורפים הגיעו מזה אחר כך לקשר יציב וזוגי. יפה, מעבר משתיקה לזרימת טכניקות מומלצות, אז אני רוצה לתת לכם פה עוד איזה שהם כמה כלים. טיפ של ג'יני דיל,
מומחית לדייטינג. במקום לחשוב על התשובה הבאה שלך, הקשיבו היטב למה שהאדם השני אומר. כן, אתם זוכרים שכבר דיברנו על זה. חזרו על מילים או ביטויים ספציפיים שהם אמרו כדי לעודד אותם להרחיב. דוגמה, אם הוא אומר, חזרתי עכשיו מטיול מדהים בנפאל, אתם יכולים לומר, וואו, מדהים, בנפאל? או איזה חלק מנפאל היה הכי מדהים, וכדומה. שאלו על נושאים משמעותיים כמו משפחה, יכול להיות על עיסוק, על תחביבים, על חלומות, וכמובן כשאתם שואלים שאלה תדעו גם לשתף את התשובה שלכם לשאלה הזאת. יפה, מעבר לשיחה דגשים נוספים להצלחה. תכננו דייט מבוסס פעילות. אתם רואים שיש שתיקה, אתם פשוט יכולים להגיד לה, יאללה בואי נלך, אני רואה שם ספסל יפה, מה את אומרת? בוא נלך לשם. או מה את אומרת, נלך לבית קפה הזה, נלך לאכול שם. תיקחו אותה לאיזשהו מקום, תזיזו עניינים, אתם רואים שזה נחבא, תעשו משהו טיפה מרגש. זה יכול להיות גם על ידי שמראש תקבעו להיפגש או במוזיאון, או באקווריום ישראל, גן חיות, לא משנה, משהו עם טיפה פעילות, יכול להיות מאוד נחמד. הם יהיו אסרטיביים במידת הצורך. אתם יכולים פשוט להגיד לה, בואי נעשה נושא אחר, בואי נעשה משהו שהוא טיפה יותר כיף לך לדבר עליו. תנסו להחליף נושא, לראות מה לא עבד, ואולי עכשיו זה יעבוד. קבלו את השקט, זה משהו שנראה לי הייתי צריך לשים בהתחלה, אבל לא נורא. לא כל שקט חייב להיות מביך, לפעמים שקט יכול להיות נינוח ונעים, אם אתם מרגישים בנוח עם השתיקה היא פחות מביכה. אז חשוב להיות בסדר עם השתיקה. הרבה פעמים שתיקה זה משהו שהוא קורה, וזה בסדר גמור, אנחנו בני אדם. להיות בסדר עם השתיקה זה הרבה פעמים גורם לקשר להיות יותר אינטימי, כי מתי יש שקט באופן שהוא מרגיש נוח? מתי שני אנשים נמצאים ביחד והם מרגישים בנוח גם כשהם שותקים? זה בעל ואישה שהם כבר נשואים. לכן באופן טבעי, כשאתה תשתוק ותרגיש נעים עם זה, זה משדר שאתה רגוע, אתה משדר ביטחון, אתה משדר שאתה כביכול יציבות מסוימת, שאתה לא ממש מתרגש, אתה לא ממש מפחד, אתה משדר נעימות שהיא מגיעה גם לצד השני, ולכן חשוב מאוד להיות טבעי עם השקט. אני רוצה לדעת כלים מה לעשות עם זה, כי אני רוצה להוביל את השיחה בתור גבר, אבל אני רוצה גם לדעת איך להגיע למצב שאני מנעים את השיחה והופך אותה ליותר אינטימית, דווקא על ידי השתיקה הזאת. ואני חוזר שוב, אתם רוצים לשלוט בשתיקה הזאת, אתם רוצים לתת תחושה שאתם משתמשים בשתיקה הזאת כדי לייצר אווירה יותר רומנטית, יותר אינטימית ויותר מחברת ורגועה. יפה, נמשיך, יהיו אסרטיביים במידת הצורך, קראנו את זה, הפחיתו לחץ מעצמכם. זכרו שאתם לא לבד במערכה, הצד השני גם אחרי לשיחה, יהיו סלחניים כלפי עצמכם, אתם לא חייבים לעשות את עצמכם, וואי, למה שתקתי, מה הייתי צריך לומר? לא, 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 לא. גם הצד השני שתק, גם הוא יכל להביא איזשהו נושא שיחה מעניין, משהו שהוא יכול לדבר עליו, לשתף, לשאול. אתם לא לבד בסיפור, יש לכם 50% בסך הכל מתוך 100%, לא 1% יותר. יפה, לסיכום, האותנטיות שוברת כל שתיקה, המטרה היא חיבור, לא הופעה. כן, אתה לא צריך עכשיו לעשות איזה מופע סטנדאפ, או לדבר מלא בלי הפסקה. חיבור, זה המטרה, שפשוט יהיה חיבור. ולפעמים השתיקה היא טיפה מפריעה לחיבור, כשהיא בצורה מאוד משמעותית, מאוד ארוכה, מאוד מכבידה גם. ולכן חשוב שיהיה לנו את הכלים האלו, כדי ליצור חיבור. אם זה דווקא שיהיה לי נעים מהשתיקה, אם זה ליצור איזשהו נושא חדש, אם זה לעבור למקום אחר, אם זה לצחוק על זה, אם זה, לא יודע, מה שלא יהיה. וכמו שאמרנו, הכנה מוקדמת, מפחיתה את החרדה, הקשבה היא המפתח, היו אנושיים, כולם חווים שתיקות מביכות, זה חלק טבעי. אז נצאתי פה משהו שאני עושה אותו בתור בונוס, זה להגיע עם פחות חרדה. אחרי ממה נגרמת השתיקה הזאת, כמו שראינו? הרבה פעמים זה מחרדה וניתוח יתר. אז קודם כל אתם יכולים לפני הפגישה לעשות נשימות עמוקות. לפני הדייט קחו כמה דקות לנשימות עמוקות ומודעות, זה יכול להפחית משמעותית את רמת החרדה. זה הטיפ הראשון. הטיפ השני, שינוי מחשבתי, במקום לחשוב על הדייט כמבחן או בוחן, או משהו או רעיון שאתם צריכים כאילו להרשים, חשבו עליו כהזדמנות להכיר אדם חדש. אתם לא נבחנים, אתם בודקים התאמה הדדית. בסך הכל להכיר מישהי נחמדה, בחורה נחמדה, זהו לא יותר, אתם צריכים לשנות את הפאזה במוח, את הסוויץ'. אני לא בא כדי להרשים אף אחד, אני לא בא כדי להיות מישהו אחר שאני לא, אני גם לא בא לראות עם מי מתאימה לי לחתונה, אני בא לראות אם יש פה חיבור הדדי,
אם כיף לי, אני פשוט בא לי להכיר מישהי נחמדה וליהנות איתה, זהו. והדבר הבא, תרגלו שיחות כלילות עם חברים או משפחה, ככל שתתרגלו יותר כך תרגישו בטוחים יותר בסיטואציה האמיתית, שזה צד זהב. אתם יכולים לקחת חבר, לתרגל איתו שיחה שעכשיו אני רק שואל אותך שאלות, אני רק מקשיב לך, אתה רק עונה. ואם אתה עונה בצורה רחבה יותר. ואחרי זה הפוך, הוא שואל לכם שאלות ואתם עונים ומפרטים כמה שאתם רק יכולים, דבר הזה ממש יכול לעשות פלאים. אז לסיכום, הפיכת שתיקות לחלק חיובי מהפגישה. לפעמים שתיקה יכולה להיות רגע של חיבור עמוק יותר מאשר דיבור, כאשר אתם מרגישים בנוח מספיק עם מישהו כדי לשתוק יחד, זה יכול להיות סימן חיובי. אל תשפטו את הצלחת הדייט רק לפי כמות השיחה או השתיקות, לפעמים דייט עם מעט שתיקות אך עם חיבור אמיתי שווה יותר מפגישה מלאה בדיבורים ריקים. זכרו את המטרה האמיתית, לא להימנע משתיקות בכל מחיר, אלא ליצור חיבור אותנטי. לפעמים דווקא ההתמודדות המשותפת עם רגע מביך יכולה ליצור קרבה וזיכרון משותף. בסופו של דבר האותנטיות שלכם היא הכלי החזק ביותר שבירת כלי שתיקה, היו אתם עם כל מה שזה כולל והאדם הנכון יעריך זאת. ומה שכתוב פה זה מטורף, אתם לא צריכים להיות מישהו אחר כדי שמישהו ירצה אתכם. דווקא כשתהיו מי שאתם, אז ירצו אתכם. אז מקווה שהייתם איתנו, אשמח מאוד שתשתפו את הערוץ הזה, תירשמו לערוץ, למרות שאני כל פעם שאמרו לי את זה, אף פעם לא עשיתי את זה, אז לא יודע, אולי אתם תעשו, אולי אני סתם מוזר שאני אף פעם לא משתף כשאומרים לי, ואף פעם לא לוחץ על זה.